אברי! לא לפתוח את המגירה, סגרי. סגרי את המגירה. סגרי את המגירה. כן, סגרי. לא לפתוח. לא לפתוח, נו. את רוצה לפתוח את המגירה? תפתחי את המגירה. לא, תחזירי. תחזירי את הדברים למגילה. הייתי בלגן. תחזירי לארון. סגרי את הדלת, סגרי. סגרי את המגירה. סגרי את המגירה. גליה. את חכמה? אבי. כמה זה? אבי. לא כזה יעבור. דברים. בוא נראות. כמה זה? 1,000 ועוד 1,000 ועוד 200. תודה. ועוד 100. לא, 1,000 ועוד 1,000, 200 ו100. כמה זה? בוא נעשה גם טובה. רוצה נשיקה, תעשי נשיקה לאבא. פחות. תעשי נשיקה לאבא. אבא, כמה זה 4 פחות 4? אל תגלה לאבא, אני רוצה לראות אם הוא די. 0. בטוח? את תגיד כמה, את תגיד בצחוק ואת תגיד בשקט. אתה אומר אמיתי? תני לאבא נשיקה.